מעשים טובים. אני רוצה לפרגן לאבי, נועם גרינברג, על זה שגם עם עבודתו המסובכת, הוא תמיד מוצא זמן לי, לאחיותיי ולאימי. תודה. שלום, קוראים לי טובי זיו, ולכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן להורים שלי על זה שהם תמיד עוזרים לי במה שאני צריכה. למשל בבית ספר, כשיש בעיות, אז הם עוזרים לי מיד ומדברים עם מי שצריך. תודה. כן. לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן לאבא שלי שתמיד עוזר לי ומעודד אותי בכל דרך אפשרית. שלום, קוראים לי לנגל ורציתי לכבוד יום המעשים הטובים להגיד תודה לחברותי הטובה ספיר מילר על זה שכל יום שאני באה מדוכדכת לבית הספר היא תמיד מחזירה אותי לשגרה. לכבוד יום המעשים הטובים החלטתי לפרגן לסבא וסבתא שלי בובי ובבא שעלו מברזיל בגיל צעיר ועושים הכל למעני. שלום, קוראים לי תהילה אסכולי ורציתי לומר להורים שלי תודה על זה שהם תמיד עושים לי את הדברים שאני רוצה רוב הפעמים. שלום, לכבוד יום המעשים הטובים אני רוצה לפרגן לסבתא שלי מצד אמא שלפעמים כשאין לי משהו שאני צריכה אז היא קונה לי. שלום, היום יום המעשים, שלום, קוראים לי ריקו שציין והיום יום המעשים הטובים ורציתי לפרגן לאבא שלי שעובד זמן עבודה יותר ממה שהוא צריך ומשחק איתי ועוזר לי ומשקיע בי. קוראים לי שירי ניצן ולכבוד יום המעשים הטובים אני רוצה להגיד תודה להורים שלי. תודה לכם שאתם עושים בשבילי הכל ומגדלים אותי בדרך הטובה ביותר. שלום, קוראים לי רוני ציפורה נבון, ולכבוד יום המעשים הטובים, רציתי לפרגן להורים שלי שתומכים בי ועוזרים לי תמיד. תודה. קוראים לי מקבל כבוד יום המעשים הטובים. רציתי להודות לדוד על זה שהוא מארגן כל מיני דברים לסטודנטיות ועושה כל מיני דברים בשבילם. קוראים לי נועה ואני רוצה להודות לאמא שלי, נופר שפירה, על העבודה שהיא עושה ועל זה שהיא משקיעה בנו ושהיא מגדלת אותנו ונותנת לנו את כל הערכים. לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן להורים שלי שעושים הכל למעני ומשתדלים לעשות כמה שיותר טוב בשבילי. לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה להודות להוריי שהביאו אותי עד היום ועושים הכל למעני. שלום, אני נועה סמואל, ולכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן לאבא שלי, ישראל סמואל, על זה שהוא דואג לי, משחק איתי וקונה לי אוכל. לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן לאבא שלי, שדואגים ועושים הכל למעני. לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן לסבתא שלי, אליה, על זה שהיא תמיד קונה לי המבורגר, והיא תמיד אוספת אותי בימי שלישי, מאמצת. לכבוד יום המעשים הטובים, החלטתי לפרגן החברה הכי טובה שלי, טייל, שעוזרת לי ודואגת לי מעגלי חדשים. שלום, לכבוד יום המעשים הטובים, אני רוצה לפרגן על אבא איתן חיזון, שתמיד תומך בי ועוזר לי, ותמיד את השם צבא, הוא עוזר לי. תודה רבה.